אחד הטעויות שיש בעולם שלנו שיכולות לגרום לרבים מאיתנו לטעות, טעויות על גבי טעויות, ולחיות עם הטעות הזאת ולחשוב שאנחנו צודקים ב-100%, זה מה שנקרא קורח שפיקח היה מראה לשטות זו אינו התעתו. ההסתכלות שלנו בדברים, המבט שלנו על דברים, הרבה פעמים הוא מתחיל מיסוד וממונח מוטעה, ממבט מוטעה. בגמרא, מי שיודע, לומד גמרא, יודע שיש דבר כזה נקרא מניח הנחה ומקשה קושיה. יש אנשים מניחים הנחה ומקשים קושיה. עד שאתה מניח הנחה, מה אתה מקשה קושיה? ההנחה שלך מוטעת מיסודה, כמו שאמרתי לכם פעם. מישהו בא ואמר לי, מה אתה רוצה? איש באמונתו יחיה. איש באמונתו יחיה. אתם יודעים שזה טעות. אין פסוק כזה. הוא מביא לך פסוק. מה, אתה משנה את הפסוק? בפסוק כתוב צדיק באמונתו יחיה. אז הוא אומר לך, איש באמונתו יחיה. אני כל אחד עם האמונה שלו, הוא חילוני, הוא אתאיסט, הוא אינדיאני, הכל בסדר. זה פסוק כזה שמכחיש את התורה. התורה אומרת ש... וידעת היום אשר ואתה לבך כי אדם לא היו האלוהים אינות בלבדו. מה זאת אומרת איש באמונתו יחיה? אמרתי לו, לא אמרתי לו שהוא טועה בפסוק. אמרתי לו, אתה יודע מה? לפני שאתה שואל את השאלה, יש לי שאלה אליך. אז אמר לי, אתה הרב שואל אותי? אמרתי לו, כן. אמר לי, מה? אמרתי לו, תגיד איך זה יכול להיות. כתוב בפסוק, שובר כל עצמותיו, אחת מהן לא נשברה. אם השם שובר לו את כל העצמות, איך אף אחד לא נשברה? איזו שאלה קשה, כבוד הרב. אני לא יודע מה להגיד לך. אם הרב לא יודע איך אני יודע. שובר כל הזמן. הרב יודע את התשובה, אמרתי לו בטח. אמר לי, מה? אמרתי לו, כתוב שובר, כתוב שומר. אז מה אתה עובד עליי? אמרתי לו, מה אתה עובד עליי? אתה אומר לי שומר, אתה אומר לי איש באמונתו יחיה. כתוב צדיק באמונתו יחיה. המצאת פסוק ואתה ממציא שאלות? מה אתה מבלבל את המוח? אם המונח יסוד שלך הוא מוטה, כל הבניין שלך עומד על יסודות, רואים שהכל נופל. כשל עוזר נפל עזור, הכל לא עומד. אין פה שום דבר בסיס. זה כמו כל הארכיאולוגים למיניהם שבלבלים את המוח. ממציאים שטויות, מקבלים כסף על כלום. וגם במדע, כל זה אומר כך, וזה מבלבלים את השכל. העיקר יקבלו כסף. הוא מניח הנחת יסוד ועל... המוח מיישר את התמונה. זאת אומרת, גם בראייה הפשוטה שלך, מי שמיישר לך את התמונה זה המוח. יש שתי עיניים, ויש מה שנקרא בחז"ל העין השלישית. זה עין השכל. עין השכל. מה זה עין השכל? לדעת לנתח את התמונה. אתם יודעים, האדם יכול לעשות צילום, רנטגן. אם אני אביא למישהו פה צילום רנטגן, הוא יודע לקרוא אותו? חלומות בלילה. אתה לא תבין כלום. הרופא יודע להסתכל ולפענח. הוא יודע מה הוא רואה. יש אפילו לפעמים רופאים שטועים בקריאת הרנטגן. היה לי חבר שעשה צילום, רופא אחד אמר לו, יש לך שבר, השני אומר, מה הוא בלבל את המוח, אין לך שום דבר, הכל בסדר. זאת אומרת שהראייה, הפענוח של התמונה, הוא עוד חוכמה בפני עצמה. זה שראית זה יפה מאוד. אבל מה הבנת ממה שראית, זה כבר שאלה אחרת. שתי אנשים רואים אותה תמונה, זה מפרש X, זה מפרש Y. מכירים את זה? איזה בן אדם, כל הכבוד והשני, איזה מנובל. רגע, לזה טוב, לזה מנובל, מה קרה פה? כל אחד יסתכל לנקודה אחרת. יש לאדם, רבותיי, אפשרות לראות ולקחת את הראייה שלו לצד מסוים. איך אנשים פעמים אומרים לך, כן, אתה תפסת צד, תפסת הצד שלו, עזוב, אתה משוחד, אתה... מה קרה? שימו לב, התורה אומרת, ולא... התורה אומרת, איך כתוב שמה? לא תישא פנים ולא תיקח שוחד. כי השוחד, שימו לב למילים, יעבר עיני חכמים
ויסלב דברי צדיקים. מה זאת אומרת? מה, שוחד מעבר את העיניים? מה, הדיין יהיה עוור? הוא רואה. אבל מה הוא רואה? שקיבל שוחד, מה הוא רואה? הוא רואה כל הזמן צד זכות על זה ששילם לו. המדרש אומר, למה נקרא שוחד? שהוא חד. מה זה שהוא חד? אני והוא נהיים אחד. אוטומטית אני רואה רק אותו. למה? הלב שלי נמשך אליו כי יש לי עניין, אני מקבל כסף. זאת אומרת, רבותיי, יש מצבים שאני רואה את מה שנוח לי לראות, אוקיי? מה נוח לי לראות? את זה אני אראה. לא מה המציאות מראה לי, לא מה השם מנסה להראות לי, אלא מה אני, מה נוח לי, מה כדאי לי, מה משתלם לי לראות. אני לא רואה באמת את המציאות לאשורה, אני רואה את מה שאני רוצה לראות, נוח לי לראות כך. תגידו לי אתם את האמת. אנשים שהם מסתכלים כמו הבן אדם הבריון הזה, שקוראים לו ליברמן הזה, שהוא מדבר על בני תורה יום ולילה. הוא אוכל חזיר, הוא מחלל שבת, הוא עושה הרי מה שהוא רוצה. אני פרעתי לו פעם. מי שמפריע, הרי רק הוא מפריע לי. למה הוא רואה בנו רק את הרע? למה הוא לא רואה אף פעם משהו טוב? את החסד, את הנתינה, את... וואו, מי שמחפש, רבותיי, הרי זה אין סוף טוב. אין סוף של טוב. אפשר למצוא. למה? יש לו עניין בדבר הזה. א', זה משקיט לו את המצפון. חרדים זה שטות, זה שקר. ואז אני יכול לעשות מה שאני רוצה. מי שמאמין, זה בעיה. להאמין, אז מחר בבוקר צריך להניח תפילין. וזה לא בדיוק התכנון שלי. להאמין, זה השבת הזאת, אין לי יציאה. אסור לצאת, אי אפשר לסיים אותו. מה אני מעדיף? לא להאמין. ממילא החרדים אבל מציגים לי את זה שכתור אמת, אני חייב להכפיש את זה ולהראות שזה איקס, זה שקר. שוחד יעבר עיני חכמים, אתה תראה את זה בעיניים ואתה תראה את זה כשקר. שזה האמת לאמיתה. אתה תראה שקר, אתה תראה אותו כשיא האמת. וואו, זה האמת! איך? איך? הוא משוחד. וזה דבר אחד. אתה לא רואה את מה שאתה רואה, אתה רואה את מה שאתה רוצה לראות. כי השוחד יעבר עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים, יסלף דברים המוצדקים, אומר רש"י. דבר הכי מוצדק בעולם, הוא מסלף אותו. מה זה? זה שולחן. איך שולחן? זה כיסא. זה, אתה לא מבין, זה שולחן שעשו לו ידיות, שיהיה נוח לבן אדם שהוא יושב על הרצפה, בשביל להחזיק בידיות והוא יאכל ככה. בוא, אתה בן אדם מטורף. בסוף, אתה לא מבין, זה הפנה החדשה. הוא משכנע את עצמו שהוא צודק. רבותיי, אדם יש לו שכנוע עצמי מטורף. שהוא יחליט, זה פשוט כך יהיה. נוח לי להאמין, נוח לי לחשוב כך, אוטומטית זה הופך להיות נחלה. זה שלי, ככה אני. זה אני, מה אתה רוצה? האדם לא רואה את מה שרוצים להראות לו, הוא רואה את מה שהוא רוצה לראות. אני יכול לנסות לרצות להראות למישהו איזה דבר, ובסוף הוא ראה משהו אחר לגמרי. כל זה נובע, רבותיי, מהמידות שלנו. המידה שעליה הקדוש ברוך הוא השתית את העולם, ותשלך אמת ארצה. האמת נמצאת, אמת מארץ תצמח. איפה היא נמצאת? על הארץ. שואל האדמו"ר מקוצק, אוקיי, אם האמת על הארץ, אז מה הבעיה? מה הבעיה? היא ממש קרובה. רבותיי, כמה הארץ קרובה אלינו? גם אם אתה גבוה. התכופפות ותרים. אומר האדמור מקוצק, נשים אמת על הארץ, בוא נתכופף ונרים אותה. אומר האדמור מקוצק, האמת על הארץ, אבל אף אחד לא מוכן להתכופף בשביל האמת. אף אחד לא מוכן להתכופף, לוותר על עצמו, לוותר על משהו. מה? עזב. כל אחד והאמת שלו. מה? מה הייתה המילה הזאת? כל אחד והאמת שלו. בן אדם בא לסופר, מביאים לו חשבון 866. עברת כל אחד והאמת שלו. לפי האמת שלי זה 370. יש דבר כזה? הרי זה מתמטי, זה קבוע, זה לא זז. יש בורא, יש נברא, יש נברא, יש בורא, יש יצירה, יש יוצר. אין יותר מזה, שום דבר. פשוט, לא? כמה שהיצירה יותר מחושבנת, אז היוצר הרבה יותר חכם. ברוך אתה השם כמו שיצר את האדם בחוכמה.
איזה חוכמה יש באדם, איזה חוכמה יש בכל היצורים שיש בבריאה, איזה חוכמה יש בדגי הים, בלוויתנים, הרי זה משהו שלא נתפס, זה משהו שלא נגמר, כולם בחוכמה עשית מלאה הארץ קנייניך. הרי אם האדם היוצר שנייה לחשוב, ודאי שהוא היה מגיע לחקר האמת. אתם יודעים מה עושים היום? הכל רק כדי לא לחשוב. אנשים כבר היום לא רגילים לחשוב. רבותיי, פעם ילדים ידעו לוח הכפל בעל פה. תראו לי היום ילד אחד שיודע לוח הכפל בעל פה. מה אתה רוצה? 6 כפול 6? 36, אחי. יש מחשב, מה, דרגנו? שבו צריך לחשוב. מוחשב, לא צריך לחשוב. פעם אנחנו ידענו לחשוב. נתנו לנו, מי שזוכר במחברות חשבון של פעם, היום כבר לא רואים את זה. היה מאחור הלוח הכפל. זוכרים? כל מחברת חשבון מאחור הלוח הכפל. כולם יודעים את הריבוע הזה עם לוח הכפל, טק, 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 טק. כולם יודעים, היום יודעים את זה, יודעים את זה בעל פה. היום אנשים לא יודעים חשבון. לא יודעים חשבון, אתה בא למכולת, אתה רואה אנשים, גיל 20, 30. הוא לא יודע לעשות חשבון. הוא לא יודע כמה זה, אני לא יודע. אין לי כוח לחשוב. אין לו כוח לחשוב. פעם היית אומר את השאלה עוד לפני שהיית ממשיך, הוא היה עונה לך, כי זה... כי הוא כבר יודע את זה בעל פה, מה זאת אומרת? אני לא יודע לך כופן בעל פה. פעם חשבו. רבותיי, היום הסגנון של הדור שלנו, אל תחשוב. אתם יודעים לקרוא את זה בעברית היום? מה זה לזרום? סע, איך שזה, לא משנה, הזרם חזק, הזרם בכיוון הסלעים, תתנפץ, תמות, תתרסק, לא משנה אחי, בינתיים תהיה בסבבה שלך, תזרום. מה סבבה הולך למות? מה סבבה ולמות? זרום. טיפשות, טיפשות, טיפשות. הרחוב, רבותיי, רשעים בחושך ידמו. רשע נהנה להיות בחושך. זה עושה לא טוב. זה עושה לא טוב. אל תספר לי על העתיד. הרב מספר שיש עולם הבא. הרסת לי את החיים. לא רוצה לשמוע. זה הדתה. מה הדתה? אני אומר לך את האמת, אחי. אני פותח את העיניים. תתגלה את זה במוקדם, בעזרת השם, במוקדם ובמאוחר. בעזרת השם שתזכה לחיות חיים טובים וארוכים. אבל אף אחד לא יודע. אתה פתאום תפגש עם מי שעבר והיה עולם. מה תגיד? למה לא? אמרתי לך? אמרתי לך. אמרתי לך. לא רוצה. הוא לא רוצה לדעת. תשמעו מה אמר הרב שבדרון עליו השלום. תראו כמה זה אמיתי. תראו איזה יפה זה. אמר הרב שבדרון, רשעים בחושך ידמו. הרשע נהנה מחושך. תשת חושך ולילה, בוא תרמוס כל חי תויר. אומר המדרש, חי תויר זה כל הרשעים. תראה הרשעים מתי חיים? בלילה. ביום יושנים, בלילה מסתובבים. טבע, חייתי. לילה, אני אוהב, אני ציפור לילה, כבוד הרב. תעטלף, יא מדרוב. אין לך עיניים בכלל. העטלף הוא עוור, גם אתה עוור. לא! אח שלי, תקשיב טוב, אתה אוהב את החושך. אתה יודע למה? חושך לא אכפת לי, אני לא יודע מה מלפניי, מה מאחריי, אני עושה מה בא לי. אבל יש סכנה, אתה רק לא רואה אותה, אוקיי, כך שאני לא אראה, שלא יבלבלו לי את המוח, שאני אעשה את הדברים בכיף. אפילו שיש סכנה שאני לא יודע עליה. כך בנוי הרחוב. יש אפילו כזה קטע ברחוב שנקרא, איך קוראים לזה, ריגושים, יש אקסטרים כאלה, שאנשים אוהבים, מישהו אחר פעם, ילדים עושים רולטות כביש, רולטות גגות, הם קופסים מגג לגג, דברים משוגעים. הולכים על הקצה הגג, עושים דברים הזויים. אומר, אתם יודעים, יש סרט. איך מקרינים סרט? מביאים את המכונה שמקרינה את הסרט על הקיר. ומה חייבים בסרט? מה חייבים? לא, לא גרעינים ולא... פופקורן. הדבר שחייבים זה חושך. חושך. חייבים את האות, וואו, כולם דברים שם אנגלית וכולם. ובאו גלים ולקחו אותו והוא ברח וזה וזה רודף אחריו. הוא נכנס לתוך המערה והוא זה והוא התחבא בפינה וכולם, רק שהוא לא יראה אותו, רק שהוא יעבור. כולם עוצרים את הנשימה. על בסיס מה אתם נהנים? על בסיס החושך. נכנס חכם אחד לחדר, מרים את האור. מה אתה עושה? תכבה את האור! מה אתם משוגעים? מי? מה אתם משווים חושב? תכבה את האותם ולחבב את הסרט! הם לא רוצים שיחבו, שידליקו להם את האור, זה מפריע לסרט. אמר הרב שבדרון, אני משפש את זה, מה שהוא אמר, אני משפש את זה קצת.
אנשים אוהבים לחיות בסרט. חיים בסרט. איך חיים בסרט? בחושך. בא הרב, מגיע להשכרה, מדליק את האור. חבר'ה! אתם חיים בשטויות, אתם לא נורמליים, העולם הזה חולף, כל הנאה היא רגעית, מחר בבוקר תקום, לא נשאר מזה כלום, ומחר בבוקר כשלא תקום, גם לא יישאר כלום. אה? יהיה לך תכנס לאדמה? שלום, אדוני המלך. שלום, אדוני היקר, איפה היית, מה עשית? הייתי באילת, במועדון, ועשיתי ככה, קפצתי כמו פופקורן, ריבונו של העולם. כשזה שלחתי אותך לעולם הזה, אהבל? קוקו. אחד העונשים הכי גדולים שיקבל אדם בעולם הבא, אתם יודעים מה זה? למה סגרת? כאלה בטוחים שבאותו רגע הם בני העולם הבא. חזק ובור. אבל מכאן ועד לנסוע עם אוטו, להיות במצב של סכנה ולעשות דברים, זה עדיין לא הולך. רבותיי, רשע לא רוצה לראות את האמת. לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם בהתגלות ליבו. פירוש. מה זה לחפוץ כסיל? מי זה כסיל? תמיד אדם שהולך נגד התורה, נגד המצוות, לא רוצה לקבל תוכחות, הוא כסיל. כתוב, הכסיל בחושך הולך. הנה עוד פסוק שמדבר על חושך. הכסיל בחושך הולך. לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם בהתגלות ליבו. כסיל לא רוצה תבונה, למה? מה זה תבונה? תבונה זה אור. התורה נקראת כנר מצווה בתורה אור. התורה מראה לך את הדרך ומראה לך, אדוני, ככה עושים, ככה לא עושים. זה טוב, זה לא טוב. ושזה תראו רבנים, תלמידי חכמים, שהם מנותקים מהשטויות של העולם הזה, שכל שלהם ישר, שכל שלהם חד. תראה את המרן הרב עובדיה עליו שם, הרב שטיינמן, הרב שח, אנשים בגיל 90, בגיל 100, 102. הרב שטיינמן 102, 103. הייתי אצלו רבותיי בן אדם, אללה, הוא שם את כל האנשים שאתה מכיר באצבע הקטנה, מסובב אותם. איזה גאונות, איזה תורה, איזה חוכמת חיים. אתה עומד לידו, אתה מרגיש כמו ננס. Horas
התורה, הוא אומר, עכשיו תלמד 4 שעות ברצף גמרא, או הלכה, מה שתלמד, אחרי 4 שעות האלה, על אותו עניין שאתה תרצה לך דעת תורה. כך הוא כותב מפורש. ברצף, בלי הפסקה. 4 שעות ברצף. אז פעם מישהו בא לרב, אומר, כבוד הרב, תגיד לי, אם אתה לא תהיה. ואני רוצה לשאול דעת תורה, ואתה לא לידי. אז לא היה טלפונים, לא כלום, מה אני אעשה? אמר לו, תשאל עם הארץ, חז"ל אומרים, דעת בעלי בתים, הפך דעת תורה. תשאל עם הארץ, מה הוא אומר? מה שהוא אומר, תעשה הפוך, זה בטוח דעת תורה. אתם הבנתם? אם הוא אמר לך ככה, תעשה הפוך, זה דעת תורה. כל מה שאומרים בכנסת, דיו לכם בדיוק ההפך, זה דעת תורה. זה אנשים שטבולים בתאוות אין סופיות. רבותיי, אנשים שברחוב הם פריירים ליד אלה שיושבים בכנסת מבחינת התאווה שלהם. אין מה לעשות. הם יושבים שם למעלה, התאווה שלהם זה להגדיל את שמם, כסף, כבוד, הנהנתנות שלהם היא הרבה יותר גדולה מאנשים הפשוטים שמכירים ברחוב. אפילו זה שרוצה בירה וערק, הם קטנים לידם. כל נשיא והם, כל אדם שנשיאות בתוכו, זה כל, זה למעלה. שנבין רבותיי, האנשים יכולים לחיות פה בעולם הזה בערפל נורא. ולספר לך, שאני גאון, שמע אח שלי, עוד גאון אחד כמוך כל העולם נחרב. אתה פשוט מטורף. הכי גרוע בעולם רבותיי, שלמה המלך אומר, טוב כסיל מחכם בעיניו. אדם שחכם בעיני עצמו, הטמבל יותר טוב ממנו. לפחות מי שטמבל יודע שהוא טמבל, אז הוא לא יזיק. מי שמטומטם חושב שהוא חכם, הוא ידפוק לכולם את הראש. תשמעו מה אני אומר! אסור לשמוע אותך, טיפש. אני לא יודע איך אתה שומע את עצמך, זה איסור דאורייתא. להשמיע את עצמך לאחרים זה בכלל, זה החטאת הרבה. אתה מטורף! אתה לא יודע לחשוב. תשמעו מה הרמב״ם אומר. קבוצה של 100 אנשים עיוורים, ובראשם הולך אחד רואה. הוא מדריך אותם. בוא נגיש חבל, והוא לוקח אותם איתו. אומר הרמב״ם, בטוח יגיעו לחוף מבטחים, כי הראש שלהם רואה. אומר הרמב״ם, הוא לעומתו. קבוצה של 100 אנשים, וכולם רואים, ובראשם עומד אחד העיוור, יפיל את כולם מלמעלה ועד למטה. מי הקטר? ספר לי מי הקטר, אני אגיד לך מי אתה. מי הראש שלך? רבותי, כל אחד שאל את עצמו, מי הראש שלי? אחרי מי אני הולך? מי הבעל הבית שלי? ממי אני לומד? מאנשים רעים, חטאים, רשעים, גויים, מטורפים, לא יודע מה, אח שלי, מהמורה שלך זה אתה. תגיד לי שהמורים שלך זה משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרו להשם כנסת הגדולה. תקשיב מה הם אומרים. הם אמרו 3 דברים, הביאו מתונים בדין. תקשיב טוב, הביאו מתונים בדין. למי הם מדברים? לגדולי העולם. אתה עושה דין? תהיה מתון. הגס ליבו בהוראה? אדם שאומר לדון, שוטר, רשע וגס רוח. מה אתה אומר? הלו? לינו לבוקר משפט, יש מצווה להחמיץ את הדין שנאמר אשרו חמוץ. אני אומר, מה זה אשרו חמוץ? תאשרו את מי שמחמיץ את הדין. חבר'ה, תבואו מחר, תראו את משה רבנו מה אמר לקורח. בוקר ויודע השם את אשר לו. לכו מחר אנחנו נדון, לכו, לכו קורח, כולם פה שתו, כולם לילה עייפים, אין זכת לבוא בבוקר. משה רבנו, מוח, חשיבה אמיתית. והעמידו תלמידים הרבה. חבר'ה, הרי אתה הרב, אם תישאר פה, תהיה אור לכולם, אבל אחרי שתמות מי יאיר, העמידו תלמידים שיהיו עוד מנורות. מאיפה יהיו מנורות לדור הבא? אם מנגדאים אין תיישים. אז היום יש רב גדול, מה יהיה מחר? מרן הרב עובדיה הלך. תראו לעצמכם, מה נעשה? ברוך השם, השאיר אחריו בנים גדולי תורה. הוא להסתפק בזה שהוא לומד. הוא לימד עד מלא תלמידים שמלמדים את תורתו. חז"ל אומרים, ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים מועטים, עמד ושתלם בכל דור ודור. זאת אומרת, יש קצת צדיקים, כל דור הוא שתל צדיק. דור הזה שתל את הבן איש חי, דור הזה שתל את הרב עובדיה, דור הזה שתל את הרב שייך להשכין, הסטייפלר עליו שלו, מחפץ חיים, חזון איש, שתל אותה. שהם יהיו הפנס והפרוג'קטור של כולם. שתבח שמונה, כמה כיף זה לשמוע את התורה שלנו. תראו כמה חוכמה יש מאחרי הדברים. יש אנשים שומעים? שם של רבנים? טוב, זה של דתיים.
מה? ולדעתי אם אין שכל. הרי, את הבירה שאתה שותה הוא לא שותה. במסבעות לא תמצא חרדים. אני ראיתי חרדים במסבע, אז הם לא חרדים. או שהוא בעל תשובה. אתם יודעים שכאלה אומרים, ראיתי חרדי. פירות עד פה. אבל אני מכיר אנשים שחזרו בתשובה, היה להם רסטות עד פה, למחרת היה לו פירות עד פה. כל הראש קרחת פירות עד פה. מה אתה חושב? איזה דתי שנים, תראה איזה פירות. אח שלי. זה בעל תשובה 5 דקות. אז איך יש לו כאלה פירות? זה היה אתמול רסטות של חילונים. זה נהיה עכשיו, חבלים נפלו לו בנעימים. אז מה אתה בבל את המוח? מה, אפשר להחליט בן אדם לפי מראהו? הקדוש ברוך הוא אומר לדוד, לשמואל הנביא, אל תבט אל מראהו ואל יופיו ולגבי הקומתו, כי מסתירו. מה? יכול להיות שהוא לבוש כך, כי בבית שלו לבושים כך, ולא נעים לו להוריד את הבגדים, והוא מפחד להסתבך איתם, והוא נכנס ככה למקומות והוא מחלל את השם, אבל הוא חילוני בתוך תוכו. אדם באמת ירא שמיים, סתם. אני שואל אתכם שאלה, אני אהיה במסבע? אולי, אני הולך לתת להם שיעור. יכול להיות. אולי אני מוכן ללכת, אני אחזק אותם. אני יושב איתם, אני אשתה איתם בירות וקוניאק ואני אשתגע. אני אלך לקולוסיאום. לא הייתי בחיים שלי במקומות האלה, איך הם נראים גם. דיסקוטקים? לא ראיתי בחיים שלי איך זה נראה גם. לא רוצה גם לראות. אבל מלא כהן בבית הקברות. בשבילי זה עינוי נפש. דברים שמענים את הנפש, אני רואה את זה כהכי מגעיל והכי מכוער שיש עלי אדמות. אני רואה אנשים שותים ויסקי, בשבילי זה כמו אדם שותה דלק. אני לא רואה בזה משהו, כאילו, שתי דלק, חזק וברוך. והוא אומר לך, בואי נעשה שווה 200 דולר. אח שלי, שאתם תלך רפואה שלמה ותקנה דלק ב-8 שקל. למה 200 דולר יהיה מעבול? אני מלא עם זה טנק מלא. קוקו אתה. מה קרה לך, איזה ויסקי זה, זה ויסקי מהחביות, 1,000 דולר. זה בכלל מדרום. אני הייתי קונה עם זה אוטו כבר. גם את האוטו עם הדלק, פול טנק. אתה לא נורמלי. אני לא מוצא בזה כלום. למה? אז השומרים, אתה לא מבין. בוא נשאל, רבותיי, מה זה נקרא להבין? להבין זה להיות משוגע? אני מבטיח לכם, רבותיי, מבטיח לכם, וזה מדעי, אם אני אתן לך לשתות כל יום, תסלחו לי, כן? כל יום כוס מהג'ורה, תוך תקופה אתה נהנה מזה. מאמינים לי? בדוק. אם אני רוצה לבדוק משהו, ולהיות אמיתי איתו, ולבדוק אותו נכון, אם באמת הוא טוב או לא טוב, איך אני אדע לבדוק אותו? אני צריך לבדוק אותו אצל אחד שהוא ניטרלי, נכון? ניטרלי. אז לא אני, לא אתה. אתה אומר שאתה מבין בוויסקי. אני אומר שאני לא מבין בוויסקי. למי ניתן את זה? למי שהוא ניטרלי. מי זה ניטרלי? ילד קטן. תנו לי ילד קטן בוויסקי. מה הוא אמר? גועל נפש. תן לו בירה לבנה. מה הוא אמר? גועל נפש. הוא צודק 100%. אין לו דעות קדומות. הוא איך שהוא נולד, זה הבריאה. זה הוא. אתה שהתקלקלת במשך הזמן? אח שלי, זה לא דוגמה. הוא הדוגמה הברורה והחיה לומר לך מה כן ומה לא. זה דברים פשוטים. לא צריך יותר מדי. אם אנחנו, רבותיי, נלך עם השכל שמאיר לאדם, הנשמה בתוך המוח, היא צריכה להאיר לך את כל המוח. למה היא לא מאירה? מלא עבירות. והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובינו אליכם. יש חציצה בין הנשמה לבין המוח. הנשמה היא אור רב. סוף פרשת שבוע שלנו. פרשת ציצית. דבר על בני ישראל, אמרת להם ועשו להם ציצית. על כנפי וירדם לדורתם ונתנו על ציצית. הכנף פתיל תחלת והיה לכם לציצית. וראיתם אותו. וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותן. שימו לב רבותיי, בד בבד עם המילים האלה מה התורה אומרת. משהו שלא נתפסתי בשכל. אני חושב איתכם ביחד. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותן. נו, אז אם רואים וזוכרים את כל המצוות, שתבח שמולד, אני אריה. מה התורה ומזהירה? אח שלי, בן שלי, אומר בורא עולם, אפילו שאני אראה לך את שיא האמת, תזכור, יש כלל אחד. אתה יודע מה הוא הכלל? אפילו אם אני אראה לך את שיא האמת ותקבל שוחד, עליך כל האמת. מסכימים או לא? אם אני יבוא וישמע צד אחד, ואני בטוח ב-100% שהוא צודק. ממש קיבלתי, אסור לי לעשות את זה, אסור לי לשמוע צד אחד. אני סתם אומר תיאורטית. שימו לב רבותי, כל הצלחת מתהפכת על פיה. כל הקערה מתהפכת. שנייה אחרי זה בא, הוא שם לי בכס כסף,
פתאום אני אומר, בוא נה, איזה שטויות דיברתי לפני רגע. הוא ממש לא צודק. הוא צודק. רגע, לא הבנתי, מה קרה? הרי זה הייתה אמת צרופה, זה היה ברור לך כשמש. מה קרה? הנה הוא לך כסות העיניים, אומר רשי. אומר אבי מלך לשרה. הנה נתתי לאחיך כסף, והנה הוא לך כסות עיניים. כסף, מכסה את העיניים. שוחד, מעביר. רבותיי, אומרת התורה, ראיתם אותו, זכרתם את כל מצוות השם, אז מה חסר? מה רגע שחוט, דרבלק, ולא תטור אחרי דבבכם ואחרי עיניכם. מה רגע שאתה תטור אחרי העיניים, ואתה תסתכל על הצדדים, שאתם זונים אחריהם. מישהו יודע מה זה זונים? מישהו יודע מה הפירוש של הזנות? רואי נראה, מדבר היום, לא נקי, אה? מה הפירוש של הזנות? זנות? מזון. מזון, זה זנות. עד כדי כך שגם פעמים בתורה כתוב, אישה זונה, המפרשים פרשו אישה זונה מוכרת מזון. יש מזון שהאדם אוכל, יש מזון של זנות, שהוא ניזון מזה גם כן, שזה זנות עם נשים. רבותיי, ולא תטור אחרי לבבכם אשר אתם זונים אחריהם, זה המזון שלכם. תדע לך, אוטומטית אתה נהיה משוחד, כל מה שראיתם אותו וזכרתם, את כל אתה תשכח. וראיתם אותו וזכרתם את כל מה שעשיתם אותו, ולא תטור אחרי לבבכם אשר אתם זונים אחריהם. למה? למען תזכרו, עוד פעם. רק אם אתה תשמור על העיניים, תוכל לזכור, אבל אם לא, ישמר לך פן, תשכח את השם אלוקיך. בוטי, תשימו לב, כל מי ששטוף בעיניים מלוכלכות, קשה לו לזכור את השם, קשה לו לזכור את המצוות, הוא לא מצליח, דיבר על כלום. הוא שטוף. הוא משוחד. הוא מחובר על העולם הזה יותר מכל אחד אחר. שלוש דברים שאדם צריך לעבוד עליהם בחיים שלו. על ירח, המזבח צפונה. ירח, זה עניין של זנות. מזבח, תאוות האכילה. צפונה, מצפון זהב יעתה, תאוות הממון. ראשי תיבות, אמן. אמן זה, אני פעם אמרתי בסייעתא דשמיא חידוש, אמן. ראשי תיבות, אכילה, ממון, נשים. אמן! בכל כוחו אמן יש ורבה. כל הצד. אני איתך ריבונו של עולם. צריך אישה, להתחתן. כי הוא מאמין, לעשות פרו ורבו, לגדל את העולם. יופי. ממון, צריך ממון. מה זאת אומרת, אני הולך לעבודה, אני צריך כסף. אבל לא שזה יהיה תחליף לבורא יתברך או לתורה, זה רק סומך לי את הדרך, זה עושה לי שאני אוכל להיות רגוע ושלב ויהיה לי שוב דעת. אכילה צריך להפוך את זה לפולחן. הרומאים היו עושים פולחן מאכילה, היו אוכלים, יושבים, עושים שולחנות, אוכלים, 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 נהנים, אין דברים כאלה, בשר, ברבורים, מה שאתם מדמיינים. אבל איזה בס, הגברים שאני יכול יותר, כבר אני מפוצץ, אבל אני רוצה עוד, אני לא יכול. הייתה איתה נוצה ארומית, חוץ מכבודכם, רבותיי, יש לו בכיס נוצה, הוא הולך לצד, מוציא את הכל, חוזר, מתחיל את האכילה מההתחלה. עוד פעם אוכלים, עוד פעם רוצים לאכול, עוד פעם אי אפשר לאכול, חוזר בזה. שולחן ארוך כתוב, מי שעושה דבר כזה נקרא, שובר איסור דורייתא של בל תשחית. הוא השחית את האוכל שבתוכו, מרן אומר, אסור לגרום לאדם לגרום לעצמו להקיא, אלא אם כן זה חולי. סתם, בל תשחית, עובר איסור דורייתא. למה השחית את האוכל? אכלת אותו והקטת אותו? לא השחתה. מה אכפת להם? אם אני אדע, רבותיי, מה הולך כאן בעולם הזה, ומי שלח אותי לכאן, ומה מטרת החיים, אז אני אחשוב שאוכל זה מטרה? מה, אני בהמה? רבותיי, אם אוכל זה מטרה, הייתי נברא פיל. אתם מסכימים איתי שאף אחד מכם, כמה שירצה לאכול, הוא לא יודע לאכול. כמה שאתה מכיר אנשים בטטות, יודעים לאכול. בואי נה, הוא יודע לאכול. תראה, 180 קילו, 200 קילו. אח שלי, פיל גור אוכל יותר ממנו. אתם ראיתם פעם תפריט של הפיל? אתם ראיתם פעם את התפריט שלו? רבותיי, הצור הזה אוכל 200-300 קילו ביום. אתם קולטים, אני מדבר אתכם? 300 קילו ביום. הוא לא פסיק פובי מגרסה. הוא אוכל, אם הוא מגיע ליער, הוא תופס את הענף, לוקח אותו ואוכל את כל הענף. לוויתן, טון דגים ביום. אכלתם פעם טון דגים? אם תספור את כל הדגים שאכלת בחיים שלך, לא נראה לי שתגיע לטון. אתם מבינים על מה אני מדבר, על איזה עוצמות? מה אתה אוכל כבר? אתם ראיתם פרה כמה אוכלת? אבל החיים האלה, רבותי הראש שלהם, למטה כל היום, רק עסוקים באכילה, אין להם כלום בחיים, חוץ מלאכול, אין להם כלום. מה, הם הולכים לביטוח לאומי, לשלם ביטוח לאומי, לשלם משכנתה, מה הם עושים? הולכים להוריד את המשכנתה, לאחד הלוואות, אין להם כלום. הוא הולך לבדוק את הבן שלו בגן אצל הפעוטון, אין לו פעוטון, אין לו כלום. חוץ מאוכל, שינה, זהו, אין כלום. זה הבהמה.
אז מה, זה המטרה של האדם בחיים שם? ולא תתורו אחרי לב ובכם אחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. הלב והעיניים, אומרת הגמרא, ליבה ועינה תראה סרסורי דעבירה ננהו. שתיים שמסרסרים לאדם את העבירה. הלב, עין רואה, לב חומד, למעשה גומרים. מה זה עין ראתה? איזה עיניים ראו? שתי אלה. מה עם זה? מוח לא עובד. שימו לב, מה כתוב פה? עינה וליבה. מה עם המוח? מה עם המוח? לרשע אין מוח. הוא מדלג עליו, הוא יורד ישר מפה לפה. חכם, זה עולה מהעיניים למוח, עיבוד תמלילים. המוח של הצדיק עולה המראה לפה, חושב, בודק, מותר, אסור, כדאי, לא כדאי, עכשיו, אחר כך, מה זה, למה זה, מה המטרה, ומגיע להחלטה. שם רבותיי לב ועין. והיו דברים אשר אנחנו נצמחה היום, על לבבך, על עין ולב. שתיהם יהיו מחוברים. כן, הם מחוברים מאחד לשני. אל תשכח. אל תשכח בן אדם שיש מוח. המוח לא שמו לך אותו לבטלה. ברחוב רבותיי, העבר שעובד הכי פחות בחיים שלהם זה מוח. אין חשיבה. חושבים בשבילך ברדיו, בחצי היום, בשליש היום, ברבע היום. חדשות, ישנות, תוספות לחדשות. לא נגמר. מנתחי החדשות. מביני דבר שאינם מבינים שום דבר. כל מיני שטויות ואנשים בולעים את השטויות שלהם. עצרת פעם לחשוב לבד? מה קרה לך? מפורש היה בטלוויזיה. מה זה מפורש? מה זה רמב״ם? מפורש בחדשות, מפורש. תגידו, אתם מאמינים לכל השטויות שאנחנו, כל השטויות שאנחנו שומעים, אני יכול להכיל אותם ובאמת לחשוב שזו אמת? אם אנחנו נדע רבותיי להפעיל את המוח, בבית מדרש זה המקום היחידי בעולם, רבותיי, אני אומר לכם, המקום היחידי בעולם שעובדים בו עם מוח, זה בית מדרש. תגידו לי, למה? למה? למה אתה אומר ככה, כבוד הרב? חילה! חילה, נכון בית מדרש, אבל מה? באוניברסיטה לא מחשיבים, מפעילים את המוח? בכל המדענים לא מפעילים את המוח? תשובה? כן. והרבה יותר לא. הוא מפעיל את המוח איפה שנוח לו, כשהוא מגיע לנקודה, הוא אומר למוח, די, אל תחשוב בו. אל תחשוב יותר. אני אשאל אתכם שאלה הכי פשוטה בעולם. מדען. שחוקר את הכלבים והחתולים, נמרים, אריות, דובים, אני יודע מה, לוויתנים, חיפושיות, עכבישים, את הגלקסיות, הוא רואה את העוצמה, רבותיי, הוא היה צריך להיות נטורי קרתא. אני וחד דתי, אם אתה מדבר איתו מילה מיותרת, הוא שורף אותך בעבל פי. שר הוא עושה אותך מת. ואלה רבותיי, הכי כופרים. מישהו יכול להגיד לי מה קרה שם בדרך? הרי אתה ראית את כל זה, איך לא עזרת בתשובה? כאלה גלקסיות, כזה גודל של בריאה, כזו חוכמה בתוך נמלה, נמלה, הכביש, תראה כמה רגליים, הוא יורד כמו טרזן מהתקרה, יורד עם חוט, מאיפה קנית את החוט? יש לי, אח שלי, כמה שאתה חושב? מי יוריד אותך למטה? איך הם לא חושבים? הם חושבים? עד נקודה מסוימת. שזה מגיע לאלוקות, רגע, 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 אם אני אחשוב על זה, אני אחזור בתשובה. אין אלוקים! This is a long story. היה פיצוץ. עפו היפופוטמים ישר לאגם. והשברים עפו לתוך הסוואנה. ועצי היער הגשם עפו ליער הגשם. הדתיים עפו לבני ברק, חילונים לרצליה פיתוח. אח שלי, אתה חתיכת מטורף. אם לך קוראים חכם, אני כבר לא יודע מי טיפש. זה אנשים חכמים! חכם, רבותיי, זה אחד שמוציא את החוכמה שלו מכוח לפועל. אחד שמגיע לחוכמה ונעצר, זה הטיפש הכי גדול בעולם. כי איך החוכמה שלך לא הביא אותך לצעוד קדימה? זה טיפש. חוכמה אמורה להוביל את העולם לצעוד קדימה. חוכמה אמורה להוציא את העולם מהבוץ של האלימות, של האלכוהול, של הסמים. ראיתם את זה ברחוב? האם חכמים שם או לא? מישהו הצליח לעשות את זה? אח שלי, מה אתה רוצה? למה אני מעשן סמים? אדוני השוטר, יש לי אישור מהרופא. אישור קנאביס. תביא שחטה. שוטר אומר, תפשח שחטה, אחי. יש לך אישור, אף אחד לא רואה. רבותיי, אני זוכר ביהוד. שוטר! מה יותר חכם משוטר? שוטר עומד, שומר, עומד בפרץ. גיבורים לעמוד בפרץ. דוחים את הגזרות. תגידו לי,
מה השוטר עושה? אמון לשמור על החוק. רבותיי, שוטר במשך שנים ביהודה היה תופס אנשים, לוקח להם דסמים, בסוף שמו אותו בכלא. כל הסמים שלו לוקח להם, יושב בבית ומעשן. מה פתאום אתה מעשן? חסו, אני איש חוק, לי מותר. היה עושה עיגולים בבית, פסוד. הנה נתן לנו את ממונם, דיינו, דיינו. שודרים ושודרים או שוטים ושוטים. לא, חלילה שאף אחד לא ייקח אותי בהכללות. אני לא דיברתי על כל השוטרים, אני רק אומר, תראו, זה יכול להיות גם שם. אני לא אומר את זה, אני אומר גם יותר מזה, יכול להיות גם לאדם בתוך התורה. הוא יכול לתת לך דרשה לדבר, הוא בכל תוכו כולו רכוב. יש כמה דברים כאלה. הוא רכוב. הוא מדבר דברי חוכמה, ואין שום קשר בינו לבינה. אם האדם רבותיי לא יעבוד על עצמו עבודת אמת, עבודת אמת זה תביעה עצמית, ורבותיי זה לא כאן, זה צריך המון תפילות והמון בחיות לשם שנזכה להיות אנשי אמת. ואל תצל מפי דבר אמת עד מאוד, כי אדוני ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה. זה בקשה גדולה לשם, כמה אני בוחר על זה, ותאר ליבנו לעובדך. אבל באמת רבותיי, אמת אמת ולא תטורו. האדם רואה מה שהוא רוצה לראות. אני פעם אמרתי חידוש גדול, תקשיבו לו ותראו כמה הוא יפה ואמיתי. אני אמרתי ככה, חז"ל אומרים שציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. חז"ל אומרים מה פירוש? אומרים חז"ל, בתוך הציצית יש פסיל תכלת, תכלת דומה לים, ים דומה לרקיע, רקיע דומה לכיסא הכבוד. כשאדם יראה את הציצית הוא ייזכר בבורא יתברך, ואז הוא לא יגיע לעבירה. שיהיה גבר אחד פה מכולם פה, שירים אצבע ויגיד לי, הרב, שאני רואה את הציצית, וואלה, ראיתי את חלת, ראיתי את הים, ראיתי את הרקיע, ראיתי את הקצה, פססס, אני אומר לך, עליתי. אני אשר לוקח אותו לשפוז. אני לא מכיר אחד שמרגיש את זה. אז איך חז"ל אומרים את זה? מה? חז"ל אומרים שזה הפשט בפסוק. אז מה, הם אמרו משהו שחס ושלום זה לא אמיתי? מה כתוב פה? אני לא מבין מה כתוב פה, מה אתה אומר לכם? תחיל לדומה לים, חזק הוא ברור שלכם לדומה לים, רקיע, כיסא הכבוד, יפה מאוד אחי. אבל מה זה קשור למציאות? אף אחד, שאל כל גבר, אפילו אחלה רב, מה אתה מרגיש? זה לא נכון. זה לא אחלה רב, זה תלוי מי הוא. רותי, שמעו, ראיה שאני הבאתי, כמה זה אמיתי. יש גמרא, במסכת עבודה זרה. הגמרא אומרת על הפסוק. איך כתוב שמה? כי תצא מחנה על אויביך ונשמרת מכל דבר רע. חז"ל אומרים, מה זה ונשמרת מכל דבר רע? שלא יערער אדם ביום, שלא יבוא לידי טומאת קרי בלילה. ראית? נהיה לך בלגן. המוח שלך מתברבל. אומרים חז"ל, אסור לאדם להסתכל על בעלי חיים בשעה שנזקקים זה לזה. זה גורם לאדם ירורים רעים. אדם צריך לדעת, זה הלכה בשולחן ערוך. אתה רואה בעלי חיים נזקקים זה לזה, יכול להסתכל. זה איסור. אומרת הגמרא שאדם שהולך בדרך איפה שנשים עומדות על הכביסה זה איסור, והוא נקרא רשע שהוא עובר שם. מה יש בנשים על הכביסה? הלוואי שנשים היום ברחוב יראו כמו בכביסה פעם. אומר רשי, אומר כשהיא תולה את הכביסה היא מתרוממת מעט, אז הבגד שלה טיפה עולה, אז רואים טיפה מהרגליים שלה, אז הוא רשע. איזה מושגים. אני היום שהולך ברחוב זה לא רשע, זה ממותה. ואתה בכלל נפלת על השכל. אומרת הגמרא, ואם יש לו דרך אחרת ללכת והוא הולך משם, הוא נקרא רשע. אומרת הגמרא, ואסור לאדם להסתכל על בגדי אישה שתלויים בחבל. מה? אוי, הגזמת? למה? שהוא יודע מי האישה בעלת הבגדים. למה? כי כשהוא יראה את הבגדים, אז הוא כבר מדמיין את האישה, הוא הכניס לתוך הבגדים אישה. תוך שנייה. הוא רואה אישה, הוא רואה איך היא נראית, הוא רואה איזה בושם משם, איזה אודם, וכבר כולה עומדת לפניו, כולך יפה רעייתי ומומן בך. שמתם לב רבותיי למשהו מאוד מעניין? שמבגד הגעת עד לאישה ועד לגופו של מעשה של עבירה. שמתם לב באיזה מהירות זה קרה? עכשיו תבינו. למה זה קורה לך? כי אנחנו מאוד אוהבים נשים. זו תאווה גדולה. זו תאווה שאין עליה אפוטרופוס, אין אפוטרופוס לעריות. בשביל זה מה עושים? מחסום. כשלא רואים, אין תאווה.
מי שיפתח את העיניים ויספר לי, אל תדאג, אני חזק, יש אשפוז טוב, שידבר איתי, אני אסדר לו. אני יש לי קשרים, אני אתן לך חדר טוב, הקשירו אותך בלילה עם חבלים טובים, אל תדאג, לא יעצרו לך את הדם. אתה פשוט מטורף. אין אפוטרופוס להראות, גם לא רבי עקיבא ולא רבי מאיר בעל הנס, וגם לא רב עמרם חסידה, וגם לא רבי מתיה בן חרש. הוא הסכים לעבר את שתי עיניו בשביל לא לחתום. הוא ידע שאין לזה סוף. רבותיי, אז אני שואל אתכם שאלה. איך באמת קרה לאדם שתוך שנייה מבגד הוא הגיע עד לאישה? כי הוא מאוד אוהב את זה. עכשיו תבינו רבותיי, אני אמרתי ככה. אם אתה באמת מאוד אוהב את השם, אם אתה תאהב את הקדוש ברוך הוא באמת אהבה גדולה ותאהב את המצוות, תדע לך כשאתה תראה את הציצית, אז אוטומטית אתה תראה את חלה דומה לים, ואתה תראה ים שדומה לרקיע, רקיע כיסא הכבוד, ואתה תראה מולך את הבורא יתברך, ולא תבוא לחתור. אם בעבירה אתה מסוגל להגיע עד לאישה, למה בציצית לא תוכל להגיע עד לשם? הכל תלוי איפה המוח שלך מונח. אם המוח שלך טהור, אם יש את הקטע הזה שלא תטור אחרי לבבכם, מראייה כזאת אתה תגיע עד לשמיים. בבא סאלי היה חש את זה, הרב עובדיה היה חש את זה, גדול עולם היו חשים את זה, מה היו רואים תפילין היו מזדעזעים. זה דומה בדיוק למה שאומר הגאון מווילנה. הגמרא אומרת על הפסוק, וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך ויראו ממך. מה זה? אומרים חז"ל, אלו תפילין שבראש, מחלוקת רש"י, תוספות, לא ניכנס לזה עכשיו. התפילין שעל הראש, עמי הארץ יראו אותך, ירעדו. אה? לא ירעדו. סופר לגאון מווילנה, שהם התלמידים שלו, היו עומדים בבית המדרש, לא יודע מה קרה שם, השוטרים נכנסו לבית המדרש, וכל התלמידים יושבים לפני הגאון מווילנה עם תפילין, היו לומדים כולם עם תפילין. באו לעצור את התלמידים, התחילו לקחת אותם, אבל ברגע שהם התקרבו, הגאון מווילנה עשה ככה, שם את הטלית על התפילין, נרים את הטלית, השוטרים ראו את התפילין שלו, חזרו בחזרה וירדו במדרגות במהירות, וכולם התגלגלו, שברו את הידיים ואת הרגליים שלהם. שאלו את התלמידים, רבנו, מה זה כישוף עשית להם? מה, גם אתה עליהם לייזר? אמר להם לא, אז מה? אמר להם כתוב, ראו כל עמי הארץ, כשם השם נקרא, וזה תפילין שבראש, הראתי להם את התפילין, והם עפו. אמר להם, חילה כבוד הרב. הרב אמר, בטח איזה שם קודש. אמר להם, לא איזה שם קודש, אתם משוגעים, משתמש בשמות קודש, מה זה פה? אז איך? גם לנו יש תפילין, למה אותנו ראו באו לעצור אותנו? אמר להם, שימו לב, אתם לא מבינים מה כתוב. אנחנו קוראים פסוקים, חושבים ככה. וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך ויראו ממך. לא כתוב אלו תפילין שעל הראש, אלא תפילין שבראש. לכם יש תפילין על הראש, לי יש תפילין בראש. זאת אומרת, כשאני מניח תפילין אני כל הזמן חושב ולא מסיח דעת מהתפילין. לכן זה עובד. אצלכם? יש לי מכונת כביסה בבית. נו, והחוצות שלך מחובסות? לא! למה? אני לא מפעיל אותה. שבועה שלמה. מה חשבת שהחוצות יתקבצו בגלל שיש לך מכונה בבית? צריך לפתוח, צריך לחבר לחשמל, צריך לחבר למים, צריך לשים אבקת כביסה, צריך להדליק. יש לו תפילין על הראש, חזק וברוך, יש חיבור למוח? לא! פועה שלמה! זאת אומרת, לכל המצווה יש את הסגולה שלה בדרך הנכונה שלה. לא עשית את הדרך הנכונה, אל תשאל שאלות. אנשים אומרים, אני נולנה משבת. זה השבת שלך, זה לא השבת של הקדוש ברוך הוא. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם. תעשה את השבת כמו שהשם רוצה, כמו שאתה רוצה. אח שלי, קראת לשבת עונג, העונג שלי זה... מה זה עונג שלי, עונג שלו? יש הנחיות ברורות בהלכה, איך עושים דברים ואיך לא עושים. משבת צריכים ליהנות, משבת צריכים לשמוח. שמחו במלכותך שומרי שבת וקורא העונג, המקדש השביעי. לכן רבותיי, גם תראו בזה... אני רואה את השעון, אני לא מאמין. חשבתי שאני אומר רק הקדמה עכשיו. רציתי עכשיו להיכנס רק למרגלים, אבל לא הספקתי. אז אני אומר רק מילה. בסדר, אני הייתי בהקדמה. סיים עם הקדמה, זה גם הקדמה טובה. תראו גם אצל המרגלים דבר מאוד מעניין. מה הם אומרים למשה רבנו כשהם חוזרים? שלחו אותם לראות. לטור זה עיניים. שזה גם סוף הפרשה ולא תטור. ויעלו ויתור את ארץ כנען. הם עולים לטור. מה הם רואים? הם חוזרים למשה רבנו ומספרים, ארץ אוכלת יושביה היא. מה? מה קרה שם? רבותיי, אני בזה מסיים. הם מגיעים לארץ כנען, לארץ ישראל, הם רואים שם ענקים.
רבותיי, הענקים שהיו שם זה באמת חתיכת הענקים. תראו לעצמכם רבותיי, אנשים, כמה היה הגובה של המרגלים, מישהו יודע? כל אחד מהמרגלים היה גובה 5 מטר. זה היה הגובה שלהם בזמנו, ככה גמרא אומרת. משה רבנו היה 5 מטר, היה משה רבנו 30 עמות. 10 עמות גובה המטה, 10 עמות משה, 10 עמות קפיצה לאוג מלך הבשן, 30 מטר הוא הגיע לו לפה, לקח סול. המרגלים היו 5 מטר. תארו לעצמכם שאנשים ענקים רואים אותם ואומרים, ראינו אנשים בגודל של נמלים בקרם. מה? זאת אומרת שאז נמלה הייתה 5 מטר. ראינו אנשים בגודל של נמלים. זאת אומרת, תארו לעצמכם איזה גובה, הוא ימרוא אותך בגודל של נמלה. היום בן אדם הולך ברחוב, הוא 2 מטר, 2 מטר 10, אומר, תראה איזה ענק אני. הענקים הוא שם אותך, הוא אומר, איפה הוא? אבו! לא צריך. זה נראה איזה תורף. אתה יודע, זה מפחיד לראות כאלה אנשים. אבל, אם אתה יודע שהשם שלח אותך, והשם מחסד את כולם, ומוציא אותך ממצרים בניסים, מה אתה דואג? אז מה הם אמרו, ארץ אוכלת יושבי ההיא? מה קרה? למה אמרו, ארץ אוכלת יושבי ההיא? הם אמרו, ארץ ישראל כל כך קדושה, שכל הזמן מי שעושה שם חטא, זה לא כמו שאנחנו במדבר, עם משה רבנו. שם זה ארץ קדושה, חוטאים, ארץ ישראל לא יכולה לסבול, ועכשיו מי שעושה חטא מת. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בגלל שהם היו שם המרגלים, ופחד שהענקים האלה יתעסקו איתם ויהרגו אותם, היו עושים להם כולם הלוויות. בשביל שיתעסקו עם המתים שלהם, לא היה זמן להתעסק איתם. מה הם רואים? במקום לראות, השתבח שמו, כל הזמן היה להם הלוויות, בזכות זה לא יתעסקו איתנו. מה הם אומרים? לארץ אוכלת יושבי ההיא. אני אומר לך, הארץ על הפנים, כל הזמן מתים שם, כל הזמן גם מודעה אחרת. אני נותן לכם גאולה, אני שומר עליכם שלא יהרגו אתכם, ואתם אומרים, ארץ אוכלת יושביה? מה קרה לכם? רבותיי, מה קרה למרגלים? בעיה הבאה, בעיה אופטית, בראייה. למה? הזוהר אומר, הם ידעו שאם הם ייכנסו, שימו לב, זה מפחיד זה, הם ידעו שאם ייכנסו לארץ ישראל, הם כבר לא יהיו נשיאים יותר, הם לא יהיו כבר אנשים גדולים. אמרו, עדיף להיות במדבר ולהיות גדולים, מאשר בארץ ישראל אנחנו נהיה אנשים פשוטים. זה הבאת להם את הראייה. ופתאום אומרים, וכל האנשים שראינו שבא אנשי מידות, תראו איזה גודל, ויראו את פרי הארץ, ויראו לשון נראה, הסתכלו איזה פירות. אתם רואים את הגודל של הפירות? זה גודל של הענקים שם. פחדנים. הבנתם מה ראייה יכולה לעולה לבן אדם? הוא רואה מה הוא רוצה, לא מה רוצים להראות לו. ואנחנו נדע רבותיי להתבונן נכון. ואי אפשר לדעת להתבונן נכון. מה זה נדע להתבונן נכון? אי אפשר להגיע לזה. רק מי שילמד תורה, ילמד מוסר, יבוא לשיעורי מוסר, יבוא להתחזק, איש, אישה, ילד, ילדה, לא משנה מי אתה. אם לא תיישר לעצמך את המחשבה, אתה תלך כל החיים שלך וכמו עקום. עובד כוחני ומזלות, הוא עקום, כולו עקום. כולו חי בעקמומיות. למה? לא נוח לו לראות ישר. הוא רוצה לעבוד עבודה זרה. אז הוא חייב לראות הכל עקום. אנחנו צריכים, איך כתוב שם? לישרים נווה תהילה. זה אנשים שמגיע להם התהילה. ישרים דרכי השם, צדיקים ילכו בם ופושעים ייכשלו בם. איך זה יכול להיות? זה אותו דבר. מי שצדיק, העיניים שלו רואות טוב, אז הוא רואה שהשם קובר אותם בשביל שאני אחיה. מי שטיפש, מי שהולך אחרי תאוות ליבו, פושעים ייכשלו בם. המרגלים איבדו את העולם הבא שלהם ואת העולם הזה שלהם. אם היו הולכים לקבל ברכה ממשה רבנו, היו יודעים שהם בסכנה, כל היה נראה אחרת. יהושע וכלב הצליחו, כי מישהו יישר להם את הראייה. ליהושע זה ברכה של משה, ולכלב זה קברי אבות שאנחנו התפללנו. יהי רצון שנזכה באמת, רבותיי, ככה, ליישר את הראייה, ליישר את המחשבה, ללמוד תורה, ללמוד מידות, ללמוד דרך ארץ, ללמוד מוסר. שנזכה בעזרת השם יתברך שלא נבוש ולא ניקלם ולא ניקשה לעולם ועד, אמן כן יהי רצון.